אנו שמחות לארח אתכן לדיבייט נשים מתמודדות לכנסת ה-19. אירוע זה הינו חלק חשוב בעשייה של האגף לאורך השנים. עשייה שכללה קידום חקיקה מגדרית בכנסת, העלאת נושאים מגדריים לסדר היום הציבורי, שירות נשים בצהל, אלימות כנגד נשים. בעוד 3 שבועות יצעדו אזרחי מדינת ישראל לקלפי. בימים האלה מתקיימת מערכת בחירות והמפלגות פורסות מצע שמתייחס לבעיות ביטחוניות, בעיות כלכליות וסוגיות חברתיות של מדינת ישראל. קולות המחאה החברתית שפרצה בקיץ שעבר גם הם באים לידי ביטוי במצע של המפלגות השונות. אבל גבירותיי ורבותיי, יש קולות שלא נשמעים. הקולות שדורשים צדק מגדרי הם קול ענות חלושה. בדוח הפורום הכלכלי העולמי שפורסם החודש, נמצא שישראל הידרדרה למקום ה-56 במדד הפערים המגדריים. נשים נמצאות בתחתית המדרג במרחב הפוליטי, הכלכלי והחברתי. חוסר ייצוג הולם לנשים במרכזי כוח והשפעה, במוקדי קבלת החלטות ובעמדות מפתח בחברה הישראלית. היעדרן של נשים ממשרות בכירות במשרדי ממשלה ובחברות ציבוריות. פערי שכר בין נשים וגברים. כל אלה מנציחים את אי השוויון המגדרי. מעל במה זו, אני פונה בקריאה לכל אחת ואחד מראשי המפלגות המתמודדות ודורשת על מי מהם שתוטל עליו משימת הרכבת הממשלה הבאה להנהיג תרבות פוליטית שוויונית ולדאוג לייצוג של לפחות 40% מכל מגדר בממשלה ובוועדות השרים. מצב השוויון המגדרי במדינה מסוימת זה המדד הטוב ביותר, החד ביותר, לחוסן הדמוקרטיה של מדינה כלשהי. ולכן אם אנחנו רוצות ורוצים לחזק את הדמוקרטיה בישראל, אנחנו צריכים כל הזמן לחשוב על שוויון מגדרי ואיך משיגים אותו, כי זה לא עניין של נשים בלבד, זה עניין של החברה כולה. תוצאות הבחירות האחרונות במדינת ישראל, כמו בארצות הברית לפני חודשיים, הוכרעו על ידי נשים. יש פער מגדרי בהצבעה במדינת ישראל. ואם מישהו חושב שהקול הנשי לא חשוב, טועה מאוד. נשים תהיינה בחזית הבמה כשהאולמות שעוסקים בנושא נשים לא יהיו מלאים ב-90% נשים ועוד כמה גברים שהם בדרך כלל אנשי מקצוע שהם צלמים. כמו בכל תחום, אנחנו רואים תקרות זכוכית, לא כי אישה לא כיהנה כאן כראש ממשלה, הייתה לנו אישה ראש ממשלה, אבל בסופו של יום, כשאנחנו סופרים את מספר הנשים שכיהנו כשרות בממשלות ישראל, תקשיבו טוב למספר המבהיל הזה. 13 נשים כיהנו בממשלות ישראל, כאשר למעלה מ-200 גברים כיהנו כשרים בממשלות ישראל. אין שום פרופורציה. אני מחויבת לנשים, אני פמיניסטית, אני לא מתביישת לומר את זה, אני גאה. זה אחד הנושאים המרכזיים שמניעים אותי בעשייה, בכנסת, בעשייה הפרלמנטרית. אמר אחד הביטחוניסטים במפלגה הקודמת שהייתי בה, מי ישב בוועדת החוץ והביטחון ומי יקבל את סקירות השבק והמוסד, ואז הוא הציב סימן שאלה גדול מאוד מעל מרב מיכאלי וסתיו שפיר, ואני יצאתי ואמרתי, אני אהיה גאה לשבת ליד מרב מיכאלי וסתיו שפיר וליד החברות האחרות וליצור איזון בתוך ועדת החוץ והביטחון השיח הצבאי, הגברי, הפטריארכלי, המיליטריסטי, שמדיר נשים ובוחן את כל הנושא הביטחוני במדינת ישראל דרך פריזמה מאוד צרה צבאית. לא יתאפשר פה שוויון מגדרי וצדק מגדרי עד שלא יהיה סיום הכיבוש, סיום הסכסוך והסדר מדיני. 50% משוק העבודה הן נשים ו-80% מהנשים מרוויחות קצת יותר משכר מינימום. 65% מעובדי הקבלן הן נשים. אין ספק שצריך לפעול בנושא הזה לביטול העסקה עקיפה ולפעול למען העסקה ישירה. כל עוד מחליטים בשבילנו עם מי להתחתן ואיך להתחתן ואיפה להתחתן
שכל עוד לא מוכל במדינת ישראל נישואים וגירושים אזרחיים, ושכל אחד יבחר להתחתן כפי שהוא רוצה, ולא נפתור את נושא גם בבתי הדין הרבניים של עגונות ומסורבות גט ובעיות קשות מאוד, אנחנו משאירים את הנשים באותן עמדה. הדת היהודית הפכה להיות קרדום פוליטי מאז שהגענו לכאן לארץ, ובעזרתה מדירים נשים. אחד החטאים שלנו כנשים זה שהכפיפות האידיאולוגית שלנו היא קודמת לאחווה הפמיניסטית, ובשם הכפיפות האידיאולוגית אנחנו מפסידות פעם אחר פעם, עד שלא נדע לשלב ידיים ולהבין שנשים אחיות אנחנו, לא נצליח כאן במרחב הישראלי המורכב הזה. דובר כאן על תעסוקת נשים ועל המצב המחפיר של תעסוקת נשים בחברה הפלסטינית בישראל. הכניסו אותנו לחדר אטום, לא, אנחנו לא מדברים כבר על הגג של הזכוכית, אצלנו הגג הוא בטון, רק 22% מנשים פלסטינית בישראל הן מסוגלות לעבוד. גם האחוז של ההכנסה של נשים, אם אנחנו מדברים על אחוז השוויון בישראל, אז יש נשים ערביות מקבלות רק 60% מהנשים בכלל בישראל. ואני לא חושבת שיש פה פתרונות קסם, אני באמת מקדישה לזה המון מחשבה, אני חושבת שזה פתרון תשתיתי שצריך לחלחל, שצריך לבוא גם מתחום החינוך בראש ובראשונה, זה צריך להתחיל במערכת החינוך שלנו, כשאנחנו עוד יחסית חומר ביד היוצר, ואפשר גם שם לדרבן נשים. אני חושבת שאחת הבעיות הכי קשות שלנו היום בפוליטיקה הישראלית, זה שרף הריגוש ורף השיח הוא כל כך קיצוני, הוא כל כך מתלהם, כל דבר הוא איום קיומי, כל דבר הוא פשיזם, כל דבר הוא אויב, ושמאלנות היא בכלל כאילו שם נרדף לאוכרות, שנאת ישראל. ואני חושבת שיש מספיק נשים שבאמת יכולות לשתף פעולה ולדבר שפה אחרת, שבאמת באמת בעיניי הכרח בשביל לסדר לכולנו פה עתיד הרבה יותר טוב. אנחנו ניגע בנושא גיוס בנות לצה"ל. אתם כולכם מכירים גם את הגישה של צה"ל. מראש ישנם מקצועות, כלומר הגדרה או ההצעות לתפקידים שונים לבנות שמתגייסות, הם מראש אחרים ביחס לבנים. זאת אומרת, יש איזה סוג של הסללה. יש חשיבות שגם נשים יהיה להם את האופציה להגיע לכל תפקיד שהן יכולות להגיע אליו בצבא. אני חושבת שצריך לחשוב טוב טוב על הנושא של גיוס חרדים לצבא, כי הראשונות שיפגעו מזה הן נשים. אנחנו רואות את זה כבר היום, אנחנו שומעות מבנות שהעבירו אותם גדודים, כי פתאום הכניסו חרדים לאותו גדוד. אנחנו טוענים שצריך להשלים עם זה, שגבר לא יהיה מוכן לדבר או לראות אישה, מה? כי אם הוא רואה אותו, זה מעורר בו מחשבות מיניות, זה חולני, אי אפשר לקבל את זה, לא בצבא ולא בשום מקום אחר. את ההנהגה החרדית אי אפשר לשאול האם זה בסדר או לא, כי אם נשאל אותם הם תמיד יגידו שלא. אנחנו עושים את העבירה, העבירה עלינו, tough life, אלה החיים, זו מדינת ישראל, יש נשים במרחב הציבורי, קבלו את זה. לשרת בצבא זה ערך, שירות בצבא זה ערך, זה ערך וזה חלק מה-DNA הישראלי. וכן, צריך לפתוח ולהמשיך לפתוח את כל המסלולים בצבא לנשים, אבל צריך עוד דבר. צריך לחנך את הבנות שלנו. צריך לתת להן הבנות, משום שמסלולים נפתחים והבנות לא מגיעות. אני פועלת ואפעל לנגד בכלל כל העניין של הצבאיות, ושכל קידום לנשים ולגברים הוא דרך הצבא. אני חושבת שאנחנו צריכים חברה אזרחית, חברה שמקדמת את ערכי השלום, חברה שמקדשת את ערכי השלום. זה שאני פלסטינית אזרחית המדינה, יש לי גם סיי בדבר הזה. לא, אני לא אסתום את הפה שלי בעקרונות שלי. הצבא מחזיק עד היום שתי מערכות מיון נפרדות. כשאת או אתה באות לצבא, את לא ממוינת כבן אדם. זה הקריטריון הבסיסי, קודם כל. יש מבחנים לבנות ומבחנים לבנים. שזה הדבר הכי, זאת אומרת, אם אנחנו מדברות על חוסר שוויון הזדמנויות, אין באמת דוגמה מובהקת יותר לדבר הזה. כל הדיון מתנהל עדיין מאותו מקום פטרוני שגברים מחליטים עבור נשים מה הן יכולות לעשות ומה הן לא יכולות לעשות. אני קראתי ביסודיות גם את דוח וינוגרד לכשלי מלחמת לבנון השנייה, וגם את דוח המרמרה קראתי על בוריו. וראיתי איך גברים עתירי ניסיון צבאי או פחות מקבלים החלטות. קבלת החלטות חפוזה, רשלנית, בין לילה, בלי לשמוע חלופות,
בלי לשמוע את הגורמים המקצועיים, בלי לקחת בחשבון תרחישים אפשריים, עד להתרחשות הבלתי נמנעת שכרוכה בתוצאות מאוד מאוד קשות. תגידו לי, איזה אישה הייתה מתנהגת ככה?